רבותיי, אתם יודעים שמצאו אצל המחבלים, מצאו אצל המחבלים מפות של כל היישובים. במפות מפורט, זה הדלת האחורית של המטבח בבית הזה, היא לא ננעלת. ובכן אותם ערבים שעבדו ביישובים שהתפרנסו, הם ציירו את הכל. הם היו מרגלים כל הזמן, לא רק באזרחי, גם בצבאי, מצאו אצלם מפות, אתם יודעים שהם כבשו את המחנה הצבאי של פיקוד על עוטף עזה? את הצבא, כן, הם מצאו את המפה, הם ידעו איפה החדר נשק, הם ידעו איפה החדר מחשבים, הם ישר הלכו למקום הזה, וישב שם בפנים חייל אחד עם דלת פתוחה. הם ישר קראו את כל המחשבים, ניתקו את הקשר, אי אפשר היה לדווח מיישוב ליישוב ולצבא ולמשטרה איפה הם נמצאים. כי הייתה להם מפה, מיד. שכל יישוב, שכל מחנה צבאי. נס גדול היה בתוכנית לכבוש עוד שלוש בסיסים צבאיים. ואז לשבור את השטח, לפי התוכנית המקורית הם עמדו לכבוש את זה ולדרוש עצמאות על השטח עם בני ערובה שהם יתפסו. והם השתהו מדי הרבה ביישובים עד שהצבא הגיע, זה לקח הרבה שעות. איש אחד תיאר ביישוב שלו שרק עשרים ושבע שעות אחרי התחלת הטבח הגיעו אליו חיילים. השבויים אמרו שהם התפלאו שחמש שעות הם לא ראו אף חייל והייתה להם תוכנית, ביד. תשמעו איזה נס. באחד היישובים מישהו אמר לי עם השם והכל הייתה אישה אחת שלפני חצי שנה היא חזרה בתשובה והחליטה לשמור שבת ועימה אבל מאוד קשה ביישוב שכולם שמאלנים כולם חילונים כולם מחללים את השבת נשאר אז כל שבת הם עזבו את משפחת הבית ונסעו לאיזה מקום של יישוב שומר שבת. אתם שומעים? כל שבת. השבת הזאת של הטבח, הגיעו אליהם פתאום אורחים לפני כניסת שבת. ולא היה להם נעים להגיד תראו, תלכו מכאן, אנחנו צריכים לנסוע לטרח שבת. אז הם נשארו בפנים. או בבית. והנה הרוצחים האלה הסתובבו בכל המקום, רצחו יותר מחמישים אחוז, ופצעו את החמישים ותעשו הרבה שבויים. בדלת שלהם אף אחד לא דפק, אף אחד לא הסתכל. היה דבר פלא. אחר כך מצאו של אחד הרוצחים שהרגו אותו את המפה של היישוב ולבית הזה הוא כתב כאן לא נמצאים בשבת בדירה הזאת לא נמצאים בשבת ולכן לא באו לה תביאו לה איזה רמת דיוק של ריגול מי אשם בכל זה אותו צריכים להעמיד לדין אבל לדין את אדום בנט בניגוד לחוות דעת שכל חוגי הביטחון, שב"כ, בוצע, כולם, לא להכניס את הערבים. הוא דרש ונלחם כשהיה ראש ממשלה לתת אישורי כניסה ל-20 אלף רוצחים. הוא דרש. הוא אמר זה שאנחנו נשפר להם את איכות החיים. תעזוב! חמאס כבר לא רוצה לעשות לנו שום דבר רע, סחבקים. לא, הכל. צריכים לתת להם כסף, פרנסה. 20 אלף, אלה היו המרגלים. ויודעים עכשיו מי? ביישוב נתיב העשרה, בן אדם אחד ערבי, כולם ריחמו עליו, הביאו לו אוכל לילדים ובגדים, הוא ריגל בכל הבתים, כזה נעים, מסכן. כל דירה כמה נפשות, איך נכנסים, מתי נועלים, מתי לא נועלים, הכל הכל הכל. זה אתה, אדון בנט, הימני הקיצוני, היה עוקף את ביבי מימין מי, תמיד. צריכים להעמיד אותו לדין איך הוא מסתובב עוד. ועדות צריך יודעים בדיוק מי ומי הולכים ועכשיו תבינו את הניסים הגדולים הם היו אמורים לכבוש עוד שלושה בסיסים צבאיים יש במפות עכשיו תבינו איפה הניסים אתמול אתמול התפרצם, שלמעשה הטבח היה אמור להיות בליל הסדר. בליל הסדר התוכנית הייתה שעושים פשיטה כולם יושבים בבתים, בנוח, והשחיטה הרבה יותר קלה. מסיבה כלשהי זה נדחה, זה לא כל כך ברור למה. כנראה הגיעה הוראה מאיראן לדחות את זה מאיזה סיבות מדיניות, לא חשוב. זה באופן הנגלה. באופן הנסתר אנחנו יודעים שהעולם מתנהל אחרת. כתוב ברמב״ם, בכל יום שוקלים כל עיר וכל מדינה וכל אדם אם רובו מצוות או רובו עבירות. עשה אדם מצווה אחת, יכול להיות, אומר הרמב״ם, שהוא הציל את עצמו ולהורג את עצמו את המשפחה שלו. לא רק את המשפחה, גם את העיר שלו. ולא רק את העיר, גם את כל המדינה. אם כן בערב הסדר היו הרבה אנשים כנראה עשו מצוות, נקעו את הבית, קנו מצות והכל, היו עוד כמה מצוות שגרמו להם ולא משנה איך ולמה. לא לעשות, תארו לעצמכם. אם היו לנו כאן לעם ישראל, במדינת ישראל, עוד כמה מצוות בערב סוכות זה לא היה קורה. אמרתי לכם שהרב שטרנבוך השם ישמירהו וחייו, פוסק אדום, סיפר. אבא שלו נפטר כשהוא היה ילד. אבא שלו הצדיק ואימא שלו צדקת, והסבתא הוא-הו, בלונדון. אז בלוויה של אבא שלו, אימא של אבא שלו, הסבתא, צעקה וצרחה בלוויה. זה הכל בגלל שלא התכוונתי מספיק בנעילה. אם בתפילת נעילה הייתי מתכוונת קצת יותר, מורידה דמעות קצת יותר, הבן שלי לא היה מת. אם היה לנו קצת מצוות כאן, עם ישראל כולו, כולנו כאיש אחד. אני לא מצביע לאף אחד, רק בורא עולם יודע. מה שכן אני מצביע על כולנו. כולנו. יש מצבור אחד של מצוות של עבירות של כל מדינה. מי יקנה עוד כמה מצוות זה הנמנע. בערב פסח היו עוד כמה מצוות זה נמנע. מכאן שעלינו להרבות בתורה ובחסד ובתפילה כמה שנרבה יותר אנחנו כאן יוצרים את הכוחות של הניצחון בקרב זה לא הזמן לפרט את כל הכישלונות, רמזתי אחד ושניים אבל מישהו העביר לי איזה סרטון על עשרים כישלונות, אולי שלושים נורא איים שאיש לא יכול לומר במקרה, הסרטון נקרא, אולי גם זה מקרה שהכל מכוון מלמעלה במידת הדין אנחנו צריכים לעורר את מידת הרחמים מידת הרחמים של שוכן מרומים שישפור את כל מידת הדין על צוננו השם איש מלחמה השם שמו שם הוויה רחמים לכן ככל שאנחנו נרווה בתפילה ובתורה ויראה אז אנחנו בטוחים בשם השם נעשה ונצליח ונראה בישועת ישראל כהרף עין Amen.